שלום מיוטיוב. היי. אנחנו שוב פעם עם גלעד. גלעד? יהרוג אותך. אני עם פה... קורן, אוקיי. יופי. אני פה בזמן, אני עשיתי לו, בזמן שהוא לא היה בסרבר, אני מצאתי לי פה כמה כבשים והכנתי מיטות. כן. אז יש לי סופרייז קטן. סופרייז! הפתעה. שמת אותה עקום, יא נכה. הפתעה. תודה רבה לך. ללכת לחטוב עצים? סקלטון. סקלטון. ללכת לחטוב עצים? לא, יש לנו המון עצים, לא צריך. אז מה נראה אנחנו לי נתחיל נעשה לבנות. עכשיו? מה אנחנו נעשה? נראה לי נתחיל לבנות את הבית. יאללה. מה? דקה, שנייה אחת. יופי. וואי. השגתי לי עצם. יש לכם גם זאבים, שימו כלב, שתי כלבים. מה אתה חושב שאנחנו לא יודעים? כן, ומאיפה נשיג כלבים בדיוק? לא יודעים וואלה, מאיפה. מצאנו, קורן. קורן. אה, תהיה הכלב שלי. לא. למה? שב, כלב טוב. לא, בן זונה. כי אתה מת. מה, אתם לא יודעים איך עושים איך שמים כלב? יש לי לב, יש לי לב, יש לי לב. אז רוצה שיהיה לך פחות מלב? טוב, לא! יש לך מזל, בן זונה. תביא לא אוכל. רוצה. אם אתה לא מביא את התפוח אדמה, חבל, באמת שאתה מת. אכלת לי אותו? יא חכה, שמן. זוז. זוז. קישטה. טוב, אני בורח לי. שנייה, אני צריך אוכל דחוף. achievements. תביא אוכל. מה? הופה. פתח את זה. יופי. אוקיי, עכשיו ניקח את שתי הזה. יאללה. מצטער אם יש לי קצת לאגים לכל הצופים שרואים. מה אתה עושה? הרבצת אני? לי? אוקיי, לא. סתם. לא הרבצתי לך. זוז, אני בונה את המשטח, זוז מפה. אני שובר את כל זה. יעצר לך, גם לי יש אבל גם. לך תביא לנו עצים, לך. עד לפה, יופי, זהו. עצור, זהו. בוא נשבור את הקובייה הנכה הזאת. אוקיי. זה בינתיים הזה. עכשיו תחזיר הכל למקומם. עכשיו אנחנו משנים את כל הרצפה פה, אבל את כל הרצפה לזה. לקרשים כאלה, אתה יודע. נגמר. למה שמכינים מעצים. מה, גנבת הכל? לא, אני לא קנבתי הכל. אין לנו עצים, לך תיקח. איך שיש לנו עצים. יש לי 32 עצים. ולי יש יש לי כבר סטוק אחד. יש לי 4 סטאקים וקצת. הפתעה. טומבט. הפתעה. מפגר. יאללה, תתחיל לבנות. רוצה לבנות משהו גדול או משהו קטן? לא. בגודל של הזה. נראה לי נתחיל במשהו קטן ואחרי זה נתקדם. תבנו קודם כל את ההתחלה של הבית, ואחר כך תחשבו. זהו, עכשיו תכסה הכל. את כל הרצפה עכשיו אנחנו משנים. לזה. שנייה, אני מכסה פה את הכניסה למים. שמע, אתה עושה את הרצפה ואני זה. מה? סתם, תחזיר. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה? טרול. זה מה שאני עושה, זוז. רוצה לראות משהו מגניב? נו. תסתכל עליי. סליחה, רוצה עוד משהו מפחיד, תסתכל עליי. אתה רואה? בו. מה? נכון מפחיד? מאוד. בו. די, אל תרוץ. אולי תבנו כבר את הבית. אתה יודע לשים כלב. די. איך עשית את הספאונשינג הזה? תעזוב. אתה לא מבין? מלחמות בין האחים. נלחמים?
אח שלי זרק לי את החרב, חכה. נלחמים? נועם, די. זוזו מפה. תודה על החרב. נו, תביא אותה. תביא את החרב. תביא לי את החרב. תביא את החרב. לא רוצה, זה לא הביא לי אותה בכלל. וואי, איזה לגים מטורפים, אחי. עכשיו גם לי מתחילים להיות לאגים. תביא את החרב. אח, די, די, אין לי HP. תביא את החרב. קח אותה, קח. קדימה. וואי, יא אמיץ. קדימה, זרוק אותה. לא כזאת צורה. אמא. פה ברחת, יא פחדן. חכה שנייה, אני בודק משהו. תעצור רגע את הסרטון. הוא עוצר ואנחנו עוד שנייה ממשיכים. הפעלנו את הסרטון, אתה רוצה לראות דבר? ואנחנו ישנו. כי הכי אוהב לעשות לאנשים בסרבר. שימו פה דלת, לא, אל תסגרו את זה. לא. שימו פה בקצה דלת. עוד מעט נעשה את הדלת, וואי. רוצה לראות דבר שאני הכי אוהב לעשות לשחקנים, אבל בתנאי שלא תבטל לי על זה את ה-OP. בסדר? צייר, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא, כי- אל תעשה את זה, אל תעשה את זה. למה לא? זה אחד הכיפים. וזה... גיימוד? אבל לא, אני לא על גיימוד. אל תשים את זה, אל תשים את זה. את מה שעשית, כי אני לא רוצה... למה זה הכי כיף? אתה אחרי זה יכול לחזור לסרבר, זה אחד המצחיקים. די, מה, אתה מעיף אותי? בסדר, אני לא עושה. אתה לא נותן עושה, לי לא בן, עושה. נכון? זוז! בלה. וואי, אנחנו צריכים דלת, לך תבנה דלת, לך. אתה מנדל. טוב, אני אבנה דלת. אבל צריך דלת חסינת זומבים. הבית שלנו לא גדול מספיק, צריך יותר בית גדול. מה? צריך בית יותר גדול בשביל דלת נורמלית. הבית שלנו לא גדול מספיק? לא. מה לא, לא? כאילו, בזה. בגודל, כאילו, של החומה שאנחנו עושים עכשיו. הגובה שלו התכוונת? כן. אתם- לא מספיק. גיל, אתם עושים 2 קומות? המיין שלך. מה? המיין שלך עכשיו הפריע לי. זוז! זוז! אתה זוז! תמות. טוב, אני עושה את התקרה. נו, עכשיו איך אני אצא מפה? אנחנו לא נצא מפה. אתה עושה דלת? אני אעשה דלת, עזוב. גאון, לך לשם תעשה נו, לך דלת. תעשה את הבית יותר גבוה. חכה, אני גומר את הרצפה קודם כל. גאון. עשיתי לנו דלת. עשית דלת? שים אותה. תראה. 3. טוב, תשבור אתה, אז אני לא יודע מה לעשות. טוב, דקה. Welcome to the club now, everybody love now, open the world. נכון, תעשה. תעשה. תעשו 2 דלתות, אחד פה, אחד פה. כן, דווקא זה יפה, משהו אחר. זוז, אבל תזוז, אני אתן לך מכות. יופי. לך תביא עוד דלת, לך. מה? לך תביא עוד דלת. להכין? עוד דלת, אני אכין, עזוב. הכנתי כבר. תמות תאמן, יא זבל. להכין? תביא, כן, לך תכין, לך תכין. אני בינתיים אעשה את הרצפה, תכין. הכנתי. טוב, אז תביא לי. בינתיים תשים את זה, אתה יודע איפה לשים את זה. כן. אבל גאון. הזומבים ישברו לנו אותם. לא, יש לי שיטה שהזומים לא ישברו את הדלתות. נכון, איזה אחד אמר ביוטיוב, אני ראיתי. טוב, יאללה, אנחנו צריכים לסיים, עכשיו עוד זה- מעט נחזור עליהם, ביי. צריכים ללכת, יאללה ביי. נחזור אליכם בפרק הבא, ולייקים וזה, יאללה ביי.